שאר הכוונות דרושי חג חנוכה, דרוש א' בעניין חנוכה. קדושת הזמן. סדר הדקת הנרות, כך אומר הארי הקדוש, סדר הדקת הנרות היה נוהג כנוסח הכתוב בבית יוסף ז"ל על הטורים. וגם בספר שולחן ערוך. והוא, איך הסדר? כי בלילה הראשון ידליק הנר שבצד ימינו, שהוא היותר רחוק מן הפתח מכל זין הנרות. ובליל ב' ידליק נר הבית לו, שהוא יותר סמוך אל הפתח, יותר מן האלף, ואחר כך יפנה אל ימין וידליק הנר הראשון. וכן על דרך זה כל שאר הלילות, עד שנמצא, כי בלילה האחרונה מדליק הנר שבצד שמאלו, שהוא הנר היותר קרוב וסמוך אל הפתח. הוא מתחיל בו, ונפנה לצד ימינו הקרוב, קרוב קודם. ונמצא, כי הנר הראשון מכולם, שהוא בצד ימין, בצד ימין המדליק, נדלק אחרון בלילה האחרונה. אז איך הסדר? אם זה החנוכיה, אז קודם מדליקים את הנר הימני. ביום השני את הנר השמאלי ממנו והולכים ימינה. ביום האחרון את הנר הכי שמאלי והולכים ימינה. ככה זה כתוב בשולחן ערוך. בחסידות אשלג נוהגים להדליק הפוך. מצד שמאל. דיינו, אם זה החנוכיה, מדליקים קודם את הנר השמאלי, אחר כך מדליקים מימין והולכים שמאלה. ביום האחרון מדליקים את הכי ימני ראשון, והולכים שמאלה לנר האחרון. נאמר שזו החנוכיה שלנו. אחת. אז יש לנו, הנה, הצהוב יהיה הרגיל. איך מדליקים? ביום הראשון, מדליקים קודם את הנר הזה. ביום השני, מה עושים? מדליקים קודם את הנר הזה, ואז הולכים ומדליקים את הנר הזה. ביום האחרון, מדליקים את הנר הזה ראשון, ואז הולכים שמאלה. והנר הזה יודלק אחרון. זה ברור? אוקיי. איך עושים באשלג? באשלג, ביום הראשון, מדליקים את הנר הזה. ביום השני מדליקים את הנר הזה והולכים לפה. ביום האחרון מדליקים קודם את הנר הזה והולכים לפה. זאת אומרת שהנר השמאלי ביום האחרון מודלק אחרון. אז כל פעם מדליקים יותר ימין והולכים שמאלה. בעולם מדליקים ימין, מדליקים את הנר השמאלי והולכים ימינה. בסדר? נכון. באשלג מדליקים ימין והולכים שמאל. בעולם מדליקים שמאל והולכים ימין. אז בחסידות אשלג נוהגים להדליק משמאל. נמצא לעניות דעתי שזהו המנהג היותר, היות ומדובר מבחינת השלמת כלים. באופן זה נהגו בעל הסולם והרבש. לעניין זה, אנו נוהגים כפי בעל הסולם, ולא לפי הארי הקדוש. טוב יעשו אנשים אם לא יחשיבו רק את מעשה המנהג לדבר חשוב, אלא את הכוונה הפנימית. ודאי שאם נהג ככה הארי הקדוש, הרי הוא מנהג נכון ואמיתי. כמו כן, גם מנהגו של הרבש הוא אמיתי. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל אני לא יודע באמת למה זה ככה. אבל אני יודע שככה נהג הרבש. אז אנחנו נהגים ככה. אבל אם מישהו נוהג אחרת, אל תבוא ותצעקו אליו, תגיד לו, אבל לא ככה. בעל הסולם נהג אחרת. אלא גם זה נכון. אני חושב שזה בגלל השלמת כלים. ואומנם, ממשיך הארי ואומר, רבי חיים ויטל, נבהר תחילה עניין קדושת הימים האלו, ואחר כך, נבהר עניין ברכות נר של חנוכה.
והנה, כמו שנתבהר שבשבתות ויום טוב וראש חודש, יש בהם תוספת קדושה על ימי החול. מהי תוספת קדושה? התוספת היא בזאת שיש עליית עולמות. אז יש, בעצם הקיום, יש איזושהי קדושה. אבל יש גם בחינת תוספת כאשר האדם מתעלה, או כאשר העולמות מתעלים. מה זה עולמות מתעלים? מה זה עולם? עולם זה מה שמופיע מול האדם. כל מה שמופיע מול האדם, נותן לו הבורא יתברך. אם הבורא נתן לי עולם, זאת אומרת, שנתן לי אפשרות לראות את עצמי דרך אותו עולם, ולהתייחס למה שאני רואה, שההתייחסות שלי וההתנהגות שלי אל אותו דבר, היא תגרום לי להיות יותר קרוב אליו. זה כמו שנתנו לי סוג של אימון. העולם מחוץ לי, הוא בא רק להפגיש אותי עם הפנימיות שבי. אז אם אני פוגש עכשיו עולם יותר גבוה או אחר, אז יש הזדמנות לנשמה שלי לעשות משהו יותר גבוה. כמו שנתנו לבן אדם להיכנס למקום יותר פנימי בתוכנה, זה יכול לעשות דברים יותר מורכבים בתוכנה. ככה בשבתות וימים טובים נתנו לאדם איזושהי התעלות, אז אפילו הקיום של הנשמה שלו הוא כבר במקום יותר גבוה. לכן למשל, אנחנו לא מניחים תפילין ביום שבת וביום טוב. מדוע? כי מצד הקיום של הנשמה, הנשמה נפגשת עם מציאות של זמן אחרת. במציאות הזמן האחר הזה, יש בו יותר קדושה. בגלל שיש יותר קדושה, אותן מוחין מקיפין שנמצאים בתפילין, נכנסים בתוך ראשו של האדם. ולכן לא צריך להניח תפילין. אז התוספת שיש עליית עולמות. בקדושה השנייה מקבלים ממקום גבוה יותר. והבורא יתברך נתן לנו זמן סגולי. מה זה זמן סגולי? זמן שמסוגל. שאנחנו יכולים לעשות תיקונים שמיוחדים דווקא לזמן הזה ולא לזמן אחר. לא שדווקא יותר גבוה, גם בסוג שונה. שבפסח אני אוכל מצות, בסוכות אני יושב בסוכה. זה זמן שונה, שניהם זמנים גבוהים. אבל הוא לא רק גבוה, הוא גם מדויק לתפקיד מסוים. רבותינו, סיפרו לנו את הנצרך לעשות בכל זמן כדי לתקן את נפשותינו. כך שתהיינה מסודרות על פי סדר העולמות העליונים. לכן, צריכים לראות בזמנים האלו מתנה. מתנה. שהיא הזדמנות לעשייה. ככל שנכוון ונעשה נכון יותר, נפיק מהמתנה יותר קשר לנותנה. זאת אומרת, המתנה לא בא בשביל שנקבל את המתנה, אלא כדי שנשתמש במתנה, כדי לייצר קשר עם נותן המתנה. כי אם ניקח רק את המתנה, כמו למשל, ניקח את המועד המיוחד של חנוכה, ונגיד, וואו, איזה יופי, אפשר לאכול סופגניות עם ריבת חלב, או עם ריבת תות. והאבקה שם למעלה, הסוכר הזה ממש טעים. איזה כיף, גם הילדים יגידו, אפשר לקנות סביבונים, ולקבל דמי חנוכה. אבל לא בשביל זה באחד. אלא אנחנו אוכלים סופגניות, מאכלי שמן, ששמן זה סימן לנשמה, ואנחנו מדליקים נרות, ואנחנו שמחים, ויש להגיד אפילו לעשות סעודה, מימי החג, לא חובה. אז כל זה בא כדי להגיד לנותן המתנה, הנה אני משתמש במתנה שנתת לי כדי להתקשר אליך, אבל לא בשבילי את המתנה. המתנה נועדה לייצר קשר בין נותן המתנה למקבל המתנה. אבל אם מקבל המתנה לוקח רק את המתנה, זה מצביע על אנוכיותו. אם הוא לא משתמש במתנה, אז הוא לא מעריך את הנותן. ההרגש של זמנים מיוחדים שמשפיעים על נפש האדם, זה ידוע. אבל אני לא מרגיש שיגיד בן אדם, אני לא מרגיש ששבת זה זמן מיוחד, או ראש חודש זה זמן מיוחד, זהו ככל הימים. לפעמים אני עושה לי איזושהי
מנוחה פעם בשבועיים לשלושה ימים, זה כמו שבת בשבילי. אני לא חייב ששבת תהיה כל שבעה ימים. אצלי לפעמים זה כל חמישה ימים, כל שמונה ימים. אני לא צריך פסח מיוחד כדי לייצר בתוכי מידה של התבטלות של האגו שלי. אני עושה את זה כל שלישי, גם שלישי ורביעי, כשאני לומד יוגה. איך אנחנו יכולים לראות בוודאות שהזמנים כן משנים? אז למשל, כשאנחנו רואים בליל ירח מלא, מי שקצת רגיש, רואה שיש התרגשות יותר גדולה. אפילו הגויים, אגב גם בעלי חיים, מגיבים אחרת בליל ירח מלא. אז איך יכול להיות שפתאום בגלל הירח למעלה, שזה זמן מיוחד בחודש, פתאום מרגישים אחרת? זאת אומרת שהזמנים כן משפיעים. אז אם הם כן משפיעים, יכול להיות שאני לא מספיק רגיש כדי להבדיל בין פסח לסוכות או בין שבת ליום חול. אז אם אני לא מספיק רגיש, אז במקום להגיד שזה לא משפיע וזה לא משנה, יותר כדאי לי לנסות כן להרגיש ולכוון את הנפש, כן להרגיש את הזמנים המיוחדים הללו. לכן אנחנו מבינים שהזמנים משפיעים על נפש האדם. המציאות הקוסמית הזאת קיימת. אפשר להתחבר אליה ולנצל את הזמן הזה כראוי. המטרה שלנו כיהודים זה להידבק בהשם יתברך. בזכות הדבקות הזאת ניתן להגיע לשלמות שאנחנו רוצים להגיע. כי אנחנו לבד לא יכולים להיות שלמים. בריאה בלי בורא לא יכולה להיות שלמה. כמו גוף בלי נשמה לא יכול להיות שלמה. לכן אנחנו מבקשים לנצל את הזמנים, ובכלל זאת חנוכה, כסגולה להביא את עצמנו למטרה. אז עכשיו צריך ללמוד מה מיוחד בחנוכה ולאן אני צריך לכוון את הנפש. אני לא יכול לכוון את הנפש רק לאכול סופגניות. אני צריך לכוון את הנפש לראות מה ביקשו ממני בחנוכה. איזה סדר עליון בשמיים יש בחנוכה, שאת הזמן הזה אני ככה צריך לכוון את הנפש. אומר האר"י הקדוש, גם בחנוכה ופורים יש בהם תוספת קדושה יותר מימי החול. למה צריך להגיד? מה, זה לא ברור? התשובה היא שזה לא מועדים שנקבעו בתורה. אומנם יש סימנים בתורה. אחד הסימנים הוא בחנוכה זה חנוכה, התיבה 25, התיבה הכ"ה בתורה, היא נקראת אור. וזה סימן, אחד הסימנים לחנוכה בתורה. אבל אנחנו לא מסתמכים רק על הסימן הזה. חז"ל אמרו לנו שחנוכה זה זמן מיוחד, וצריך מכ"ה בכסלו להדליק נרות חנוכה. וגם בפורים. לכן, אנחנו אומרים שיש בהם תוספת קדושה יותר מימי החול. אומר, אמנם אין מדרגתם שווה למדרגת השבתות ויום טוב וראש חודש, והנה הם נתבהרו אותם זמנים כל אחד במקומו. יש להבדיל בין המועדים שנכתבו בתורה, שהם שבתות, יום טוב וראש חודש, לבין פורים וחנוכה. פורים וחנוכה הם ממטה למעלה, דהיינו מהתערבות התחתון, שהתחתון קבע את המועדים הללו. והם באים מצד היסוד שנקרא יוסף, שזה בא ממטה למעלה, שיש לו שני בנים. איזה שני בנים היו לו? מנשה ואפרים. מנשה, זה אותיות נשמה, שזה בחינת חנוכה. ואפרים, זה בחינת פורים. לכן, כשיעקב בא וברך את בניו של יוסף, הוא סיכל את ידיו. אמר לו, אמנם חנוכה הוא לפני פורים. לא בזמנים הכרונולוגיים, אלא שחנוכה, האור של חנוכה, שזה אור נשמה, בא לפני פורים, לפני אור החוכמה שנקרא פורים, מלשון פריאה ורביעה. אבל פורים יותר גדול. אבל אני חייב את הנשמה קודם, לפני מדרגת חוכמה. ולכן אנחנו מתייחסים למועדים האלה ברצינות רבה, וצריכים להתייחס אליהם בקדושה יתרה. יותר מכך, כותב לנו בפורים, שכל המועדים בטלים,
חוץ ממגילת אסתר. בטלים הכוונה היא לא שהם לא יהיו. בפסח נוכל מצות, ובסוכות נשאר בסוכה, הכל יהיה. מה זה בטלים? רק מבחינת שקטן בטל בפני גדול. לא אמר לא יהיו, בטל. ממשיך ואומר, אבל עניין חנוכה ופורים הוא באופן אחר. כי תרוויו אינון בעוד, שניהם נמצאים בעוד, שזה התבטאות העליון בתחתון. ממשיך ואומר, ואף על פי שבתפילת שחרית בחול, ביארנו די יעקב בנצח ומלכות בעוד. וכפי זה, החול הוא קדוש יותר מחנוכה, ופורים. אשר תרוויו אינון בעוד. ומה הוא אמר? אבל העניין הוא על דרך שביארנו בדרוש ראש חודש בעניין היום טוב. כי אנו כבר יש לה אז תוספת קדושה. לפי שאז מקבל את הערותיה על ידי עצמה שלא על ידי בעלה. קבלת אנו כבר שלא על ידי בעלה היא מעלה גדולה עבורה. שאישה מקבלת שלא על ידי בעלה זה מעלה גדולה. למה זה מעלה? למה זה מעלה דבר? מה, היא תהיה מנותקת מבעלה? עצמאות. עצמאות, מצוין. כשהיא יכולה לקבל שלא על ידי בעלה, יש לה עצמאות. התורה שואפת לעצמאות האישה. זה כל נושא הנסירה. אם לא תהיה לה עצמאות, לא יכולה להיות אהבה. אם לא תהיה עצמאות לבריאה, היא לא תוכל לבוא מצידה לאהבת השם. אותו דבר האישה, שהיא כנגד הבריאה. לכן צריכה להיות לה עצמאות. אהבה לא יכולה להיות ללא בחירה. וביטוי לבחירה היא שהבריאה יכולה לפעול מצד עצמה. שהאישה יכולה לפעול מצד עצמה. אז אם היא רק דבוקה בזכר ולא תתנסר ממנו להיות עצמאית, אז מי יואב? הוא יואב את עצמו? אם היא רק חלק ממנו, העבד לא יכול לאהוב את רבו, יכול להיות מסור לרבו, יכול להיות מסורה לבעלה, אבל לא אוהבת. אהבה מחייבת את כל תהליך הנסירה. ולכן, אישה צריכה להיות עצמאית. ולכן, ככל שאנחנו נתקדם לגמר התיקון, הנשים תשאפנה להיות יותר ויותר עצמאיות. אבל פה בדיוק, בדיוק בנקודה הזאת של העצמאות, יש סכנה. מה הסכנה? שאז רוצים גם את האור לא במקום היחד. העצמאות באה בשביל אהבה, היא לא באה בשביל שעכשיו הצד האישה תגיד, טוב, אז אני לא צריכה את הזכר. כמו שהבריאה תגיד, טוב, אז אני לא צריכה את הבורא. נתת לי עצמאות, אני יודע לעשות קשרים, שווקים, כסף, סחורה, נפט, בשר, לא צריך אותך. לא. אחרי שאתה צריך את כל זה, ואת זה תיתן לה יחד, בינך לבין הבורא, אז פעלת את הנכון. לכן, העצמאות של האישה, זה יכול להיות הדבר המשובח ביותר, אבל זה יכול להיות גם הנזק הגדול ביותר לבריאה. וזה צריך לשים לב. תכלית הזיווג בין הזירנפין לנוקבה, שהם מייצגים את הזכר והנקבה, הוא כשהם שווים. בלי שוויון בין המינים, לא יכולה להיות אהבה. צריכה להיות בחירה לאישה לפעול מצד עצמה, שאחרת לא תתהווה אהבה. הבחירה היא צד האדם שבנו. בעזרת מה בוחרים? בעזרת כוח הבינה שיש באדם. מאיפה למדנו בחוכמה שמצד הבינה הייתה בחירה? ישראל? אפשר לראות את זה כבר בדלת בחינות דור ישר? במה? בדלת בחינות דור ישר, שאנחנו אומרים שהמלכות אינסוף פעלה בכוח הבינה שבתוכה, מצד שזה בינה זה השפעה, וזה הרצון ליתר דבקות, להשוות את זה. מעולה, יופי. בדיוק. בדיוק הנקודה. שמלכות דה אינסוף
בחרה ביתר דבקות בעזרת כוח הבינה שבתוכה, שזה כוח הבורא שנמצא בנברא. מה היא בחרה? היא אומרת, הבורא, אתה נותן לי הכל, זה נכון. אני תלויה בך, זה נכון. אם אני לא אהיה עצמאית, אני לא יכולה לאהוב אותך, אני רוצה לאהוב אותך. ואז מתחיל להיות אפשרות לחטא. עכשיו, אם את רוצה לאהוב אותי והתנתקת להיות עצמאית, עכשיו את נבדקת. אם את תפעלי ביתר דבקות, כשיגיע האור, או שאת תפעלי את זה רק לעצמך. אז זה כוח הבחירה. כאן צריכים להיזהר מהפקרות, כי כשהאישה עצמאית זה יכול להוות הפקרות, כאילו זה חופש. או שהנברא אומר, אני רוצה להיות חופשי. מה הכוונה להיות חופשי? ממה אתה רוצה להיות חופשי? יש לך ברית עם הבורא. מה זה החופש הזה שאתה רוצה? אתה רוצה להיות בלי בורא? לא מחויב ליחד? זה נקרא להיות חופשי. בן אדם אומר, אני רוצה להתגרש, להיות חופשי. מה? אתה לא צריך ברית? אתה לא צריך, לא רוצה את היחד. וכל פעם כשנמצאים במערכת ומתנתקים, מרגישים איזשהו סוג של חופש. ואחר כך מתגעגעים ליחד. למה מתגעגעים ליחד? כי היחד הוא הדבר האמיתי. אז איך מחזיקים את החופש הזה והאהבה? מבינים שהחופש האמיתי הוא לפעול בתוך מסגרת. אחרת זה הפקרות. בבקשה. אז כאן אנו רואים שאין המלכות ואין זעיר אנפין בהוד. כפי הכתוב, תרווי הוא אינון בהוד. כשאנו כבר מקבלת שלא על ידי בעלה, היא במעלה גבוהה יותר. כי היא עצמאית, והיא פועלת מתוך בחירה, מתוך מדרגת הבינה שבתוכה. זה דומה הדבר להבדל בין אדם הנמצא סמוך לשולחן אביו, ומקבל מעדנים משובחים, לבין אדם המרוויח כספו מצד עצמו, ואף מאכל פחות מעודן משובח יותר לחיקו. למה? היות ומשלו הוא. כמו כן הנוסע כאורח במכונית של חברו, אף אם היא מהודרת, חשובה פחות מאשר המכונית שלו עצמו. לכן, שאומר לנו שתיהם בהוד, ואומר, אבל בכל ביארנו שיעקב בנצח, במלכות בהוד. אומר, אבל שניהם בהוד עכשיו, זאת אומרת שלכל אחד מהם יש עצמאות, זה מדרגה יותר גבוהה. כדי להבין את המסגרת פה, זה מצב של בית המאות הגדולים המצב הזה? כן. כל חנוכה זה בית המאות הגדולים? לא, כל חנוכה. תחילת חנוכה זה בית המאות הגדולים, שהיווני, שזה צד הגוף, מקבל עצמאות בעולם. והצורה הזאת של העצמאות של היווני, שאומר תרבות הגוף היא דבר גדול. אומרים לו, אתה צודק, תרבות הגוף היא דבר גדול. אבל הוא אומר לו, אם אני רוצה שבאמת תרבות הגוף היא דבר גדול, אני רוצה שרק היא תשלוט בעולם. זה ערב יום הכיפורים. זה בית המאות הגדולים. עכשיו השאלה היא, אם אתה תצא למשהו כמו חנוכה, כמו סוכות, שאתה אומר, טוב, אז אני צריך לקנות את האמונה עם כך. מה היה הנס הגדול? ההרגשה שבאמת תרבות הגוף היא יותר חשובה מתרבות הנשמה. שהרבה יותר חשוב שאני אלך לעבוד וירוויח כסף ויבנה את העולם ואני אתפרנס, מאשר אני אשב ואלמד תורה. אז מה אומר הגוף? תבטל לימוד תורה. יש לך דברים לעשות. תבטל מעשה מצוות. צריך לבנות הבית, הגשמי. תבטל אהבת חברים. יש לך את העניינים הפרטיים, אתה צריך ללכת לקניות. תבטל סעודת חברים. יש לך את האוכל הפרטי שלך. תביא אותו יחד עם החברים, תוכל. קשה, לא נוח, אז מה? על זה מדברים. השאלה היא איפה נקודת המיקוד של האדם. ביחד או בלבד. וזה כל הזמן אנחנו מאותגרים לזה. כל הזמן. אבל פה, בחנוכה, זה עניין מיוחד. זה בדיוק שבא לנו ממש מצד המציאות,
שהיווני, שזה כל התרבות של הפילוסופים, שתרבות או הדעת בראש, רק מה שאני מבין אני עושה, או הדעת בגוף, רק אם אני נהנה אני עושה, זה דעת יוון. ודעת תורת ישראל, אתה צריך לעשות, כי אתה מחויב למשהו, ותבנה את האמונה הזאת, את האמון הזה, למקום הזה של היחד. זה אמונה חדשה, זה אמונה של למעלה מהדעת הפרטית. כן? הבנתי מה שהרב אומר, לא הבנתי את המציאות בחוכמה, איזה מציאות, על מה מדובר פה? מדובר על קבלת אור בחנוכה, קבלת אור נשמה, למרות השלמת, למרות שאנחנו נמצאים במצב של בית המאורות. נמצאים במצב בית המאורות, הולך ומתחזק בית המאורות, שבדיוק בחנוכה מתחילה ההארה להגיע. זה יוצא בדיוק באמצע שימות החורף נגמרו, ומתחילים, מתחיל הזמן להיכנס לימי הקיץ, שמתחיל הזמן להתארך עוד פעם. זאת אומרת, הקיץ, שזה האור, מתחיל להגיע. על איזה בסיס הוא מגיע? על מה שבחורף נגדל עוד ועוד אותה השתוקות פרטית שלנו. שבחורף בונים את העומק, את הרצון, את השתוקות הפנימית, הפנימית שלנו, את הרצון. כמו בעשרת ימי תשובה. הרצון הפנימי גדל. גדל בדיוק הגענו לבית המאורות הגדולים. עכשיו תחליט, כשהאור יגיע, תקבל אותו איפה? ביווני או ביחד? אתה צריך להאמין כדי לקבל אותו ביחד. לכן לפני שאנחנו מתחילים ונכנסים לימי הקיץ, שם אמורים לקבל את האור, ששם זה ההתפשטות הקיץ, לעומת ההתכווצות בחורף כדי לבנות את הרצון העצמי, אז בחורף בנינו את הרצון העצמי. ירדו כל הגשמים, ירד מלמעלה את כל הכוח של הצמיחה. עכשיו, לאן תצמח? תצמח ליחד או תצמח לעצמך? לכן זה בא כסימן בעונות השנה, בדיוק ביום שבו מתחיל היום להתארך.